תורה זה משהו שמור לחייב אותך. אתה אומר לך אחד, יבוא לשוטר, אתה יודע? אני נוסע באדום, לא עוצר בעצור, אבל אתה יודע, חוקים, יש חוקים מאוד יפים. שאתה יגיד לו, אתה משוגע לגמרי. לבוא להגיד כאלה דברים, הרי זה שטות שאין דוגמתה בעולם. מה זאת אומרת? אני לא מבין. אחד יושב בשיעור ואומר איזה יופי, והשני אומר, כמה הדברים מחייבים. הוא יוצא מבית המדרש עם החלטות, עם קבלות, עם תובנות, עם החלטה לשינוי, ואף על פי שיהיה לו קשה, הוא לא מוותר לעצמו, הוא מבין שזו הדרך, גיליתי את האמת, אני הולך אחריה. יכולים לראות שתי אנשים, יכולים לבוא לשיעור, זה מתקדם וזה נשאר שנים במקום. אותו דבר, אותה גברת, אפילו בלא שינוי אדרת, אותו צורה, אותו פרצוף, אותו זה, שנים יושב. אני אומר לכם, היה אחד אצלי בשיעור ביהוד, אני ראיתי ברחוב בחיים שלי דברים, אבל כזה דבר לא ראיתי בחיים שלי. הוא היה מקפיד, כל יום שלישי בשיעור יושב ככה, ככה! כל החיים נשאר אותו דבר. ויום אחד הוא בשיעור, הבנתי, לא הצלחתי לפענח את האיש עד שיום אחד הוא פתח לי את סגור ליבו בלי משים, אבל אני כבר הבנתי את כל התמונה. כבוד הרב, אצלנו שנוהגים לראות טלוויזיה, נוהגים לראות טלוויזיה, כאילו, אתם מבינים? זה דבר שתלוי במנהג. מה הדין לראות ביום טוב? שאלה. כתוב, ושמחת בחגיך. אתם מבינים? איזה מעוות אדם יכול להיות עם השקפה שלו עקומה, הוא יכול לשמוע שיעורים, וכל הזמן הוא משבח את השיעור, ואתם חייבים לבוא לשיעור של הרב, ואין שיעורים כאלה. מה נאמר, אדם הזה מילימטר בחיים שלו, אותו דבר, אותו צורה, כלום, שום כלום. כששמעתי את המילים האלה, הבנתי מי האיש. תשמע, אני בא לשמוע דברים יפים. אבל אנחנו נהגנו לראות טלוויזיה, נהגנו ללכת לים מעורב, נהגנו ונהגנו, מנהג אותיות גיהנם. זה אחד שלא רוצה לשנות. הוא רוצה לשאול להיות איכשהו, אבל תורה זה דבר יפה. אבל זה ממש יפה, אני אוהב לשמוע. הרב מכניס גם בדרך כל מיני פוליטיקה וזה. הוא מכניס דברים, זה יפה, זה יפה, תשמע, הוא מקשר את זה יפה, אני אוהב את זה. אתה באדם, אני פה תיאטרון,